שלום אלכס פפקוב. שלום דוקטור אורי מילשטיין. אנחנו הולכים לדבר עכשיו על מלחמת רוסיה אוקראינה, על כל השלכותיה, על שורשיה, על לקחיה, על לקחי המלחמה, נגיד ברמה הטקטית, ברמה האופרטיבית, ברמה האסטרטגית, ברמה הבינלאומית, וגם מה שרלוונטי למדינת ישראל. אבל אני רוצה להתחיל עם טיעון שלא שמעתי אותו מאף אחד, שאמר לי דוקטור מיכאל ברונשטיין, יליד מוסקבה, שלמד באוניברסיטה היוקרתית ביותר במוסקבה למדעים ולמתמטיקה, וכמובן על הארצה, והייתה לי איתו אתמול שיחה, והוא טען את הטענה הבאה, שמנקודת מבטו של פוטין, כמו מנקודת מבטם של בכלל הקגב, וזה בא לידי ביטוי במלחמה באוקראינה, הרוסים הם כל מי שמדבר רוסית. ברית המועצות הרי לא הייתה מסגרת לאומית, אלא מין מסגרת כזאת של אידיאולוגיה, אידיאולוגיה קומוניסטית או הלניניסטית, אבל הרוסים הם אלה שמדברים רוסים, למרות שבברית המועצות היו הרבה עממים, הוא אמר נקב במספר מאות, אני לא יודע, זה גם לא כך מעניין אותי. עכשיו, אחד הטיעונים של פוטין לגבי העניין באוקראינה, שאנשים מדברים רוסית מצד אחד, אבל מצד שני יש שם איזה חוליגנים פשיסטים, והוא צריך להציל את הרוסים מהשתלטות של הפשיסטים. ואז הוסיף מיכאל את הדבר המדהים, לפי דעתי הבא, שאם זה המצב, הרי בישראל יש מיליון, אולי למעלה ממיליון דוברי רוסית, ומנקודת מבט זאת לא צריך לדחות לחלוטין את האפשרות שבעתיד פוטין ירצה להשתלט ולנהל את העניינים גם בישראל, אם לא ישיר, אז דרך אנשים שהוא ימנה וישלוט, כמו שהיה נניח אחרי פירוק ברית המועצות בשלב הראשון באוקראינה, לפי דבריו כאמור. ואז בין היתר יש דעה שפוטין הוא בסך הכל יש לו יחס טוב ליהודים ולישראל, ועל זה אמר ברונשטיין שזה נכון אמנם, אבל זה יכול להשתנות מיד, לא צריך לסמוך על זה. איך אתה מגיב לכל הטיעון הזה? נו, נחלק אותו לשני חלקים. הראשון זה נקודת הפתיחה נכונה, התחלה, מה שקודם לנקודת הפתיחה ומה שבא אחריה הוא לא הבנה לא נכונה של המערכת. אנחנו חיים במאה ה-21, אבל התרבות המודרנית, נקרא לזה, עוצבה במידה רבה בסוף המאה ה-19, כאשר הופיע המושג של לאומות. אני מוצא אותך לצערי, תתרומם קצת. או תלך אחורה קצת, תהיה ככה ואל תזוז, קדימה. אז המקורות של מושגי הלאומיות ולאומנות זה לא משהו שהיה מאז ומעולם, אלא הופיע בעיקר באמצע וסוף המאה ה-19. ובעולם הנתבטא בבוטות פוסט-מודרניסטי של היום, הייתי אומר אפילו הקוואזי-סוציאליסטי של המערב, זה נהיה ברוב המדינות מעין דבר שלילי להיות עם לאומיות וזהות תרבותית שבאה ממקום של גאווה. לנו בישראל הציונות זה נראה דבר יחסית נורמלי, אבל מדינות כמו בריטניה, צרפת, ספרד, גרמניה, יש אחוזים גדולים באוכלוסייה שקיבלו את הרושם או את החינוך שזה מעין בושה להתגאות שאתה צרפתי ואתה דובר צרפתית. אגב, אותו דבר, יש לך טעות, בישראל יש קבוצה גדולה שגם חושבת ככה. נו, מה שנקרא הפוסט-לאומיים, כן, הפוסט-מודרניסטים. התקשורת מייצרת רושם שהם קבוצה גדולה, פעם אחרונה שבדקתי מרץ מתקשים לעבור את אחוז החסימה בבחירות הקרובות. אבל אכן יש אחוז דו-ספרתי של אנשים כאלה, אבל בוא נגיד
בתרבות הרחוב, בתרבות העממית, נקרא לזה הפופולרית יותר, העמך ממש לא מתבייש להיות ישראלי. אבל בבריטניה יש אנשים שמרגישים שהם מתביישים להיות בריטים. עכשיו, ברוסיה עשו את התהליך ההפוך. המדינה הרוסית מבחינה כלכלית וחברתית לא מאוד מצליחה, אבל כן יש להם חינוך פטריוטי, גאווה לאומית, גאוות הזה, והייתי אומר שאנשים כמוני שעלו מהאזור הזה, וכשהם רוסים אז הם מרגישים, אנשים לא רוסים תיארו לי את זה, בישראל תיארו לי את זה כמעין התנשאות, שבגלל שאני רוסי, אז אני חושב שאני טוב יותר משאר הישראלים, שהם לא רוסים, ובמיוחד מהמזרחים, כי אני מרגיש שכחלק מהתרבות הרוסית שלי, התרבות הרוסית שלי יותר טובה מהתרבות הישראלית, ואז אני מתחבר יותר לתרבות הרוסית. אני יכול אפילו לתת דוגמה אישית, היה לנו איזה טיול שנתי בכיתה י' א' או י' ב', אז זה לפני 15 שנים, אז היה שהם עשו שם בסוף איזה מסיבה מאוד רועשת בשיתוף של אנשים אחרים, אז אני וקבוצה גדולה של אנשים מהבית ספר שלי שהיו דוברי רוסית, הלכו הצידה וניגנו שירים בגיטרות במקום להשתתף במוזיקה הישראלית יותר. זה לא אומר שאני מחר בבוקר אעדיף את פוטין בשלטון מאשר על, לא יודע מה, אפילו יאיר לפיד. אבל זה כן אומר שיש לי תפיסה שהתרבות הרוסית היא תרבות מאוד מתקדמת ובמידה רבה יותר טובה מהתרבות הישראלית. תשמע, רק רגע, אני לא יודע אם ראית, אבל היה בערוץ הראשון של הטלוויזיה איזו תוכנית שלקחו קבוצה די גדולה של אנשים מרוסיה, מברית המועצות, וגם כאלה שהגיעו לפה בגיל צעיר מאוד או נולדו פה, וכמעט כולם אמרו שהם רואים את עצמם כרוסים ולא כישראלים. זאת אומרת, התרבות שלהם היא תרבות רוסית. כן, כן. הייתי אפילו משתתף בזה ברוב הסיטואציות. גם... אבל שוב, זה לא עניין ש... איך אני אגדיר את זה? אין פה איזשהו איום שאנחנו הציבור הרוסי באמת רוצים איזשהו להידרדר לעוני והשחיתות המוגזמת והפשע וכל הבעיות שיש לרוסיה, ממש לא. ובטח שכאשר, תשמע, אפילו כאשר התחיל האירוע של אוקראינה, אפילו המיליארדרים הכי בכירים, כמו אברמוביץ' וצ'ובייס, כאשר עמדה ביניהם, בפניהם הברירה, האם לנצל את הזכות שלהם לאזרחות ישראלית, או להישאר עם העשרות מיליארדים שלהם בשלטון הרוסי, הם העדיפו לברוח לפה. אז בוא נמשיך לטיעון של ברונשטיין, בעניין זה שפוטין עוד יכול לרצות להתערב בישראל. בתור מדינה שמדכאים או לועגים לאנשי התרבות הרוסית. לרוסיה היא תמיד רואה בעצמה אובייקטיבית, גם היא, מה המילה בעברית? אנדרדוג. פחות, רואים שיש להם פחות סיכוי לנצח, יש להם פחות משאבים בכמעט כל תחום. אז בכל מקום שהוא יכול לנסות להשיג איזשהו יתרון, רוסיה כמדינה, כמערכת, ינסו לנצל אותה. אז באותה מידה שהם פונים לקהל הישראלי, אז הם פונים, דרך אגב, יש פה הרבה מאוד ערבים שהם מאוד מזדהים עם התרבות הרוסית, במיוחד אלה שלמדו שם, גם על זה ראיתי כתבה בערוץ 11, ואני אפילו זוכר שאיכשהו כשלמדתי בטכניון, הגיע אליי אס-אמס בערבית שמזמין אותי לאיזשהו אירוע של המפלגת משהו שם, של הערבים, להשתתף באירוע של התשעה במאי. מה לערבים ולתשעה במאי, כאשר חאג' אמין אל-חוסייני היה מאוד בצד השני, לא יודע, אבל הם גם, יש להם הזדהות גדולה עם רוסיה.
אז זה לא, העובדות נכונות, ההבנה של העובדות לא נכונה. אני אגיד ככה, לגבי הטענה שהעלה ברונשטיין. בוא נחזור אחורה ל-1914. לראשית, נחזור ל-2014, לראשית המלחמה באוקראינה. אז אני פשוט אגיד לצופים שהיה חלק של ההקלטה שהסברתי על מלחמת העולם השנייה והתקופה הפוסט-סובייטית, שלא ממש יצא לנו, אבל אני אזכיר בקצרה, הלאומיות האוקראינית צמחה כהתנגדות ללאומיות, לזהות הסובייטית נקרא לזה. היה פה, הסובייטים ביצעו מעין בניית, כמו שבישראל הציונים המוקדמים עשו את האדם העברי החדש, אז הסובייטים עשו את האדם הסובייטי החדש. ובמערב אוקראינה, בעיקר באזור של גליציה, קמה תנועה של, הם קראו לעצמם על שם המנהיג שלהם, סטפן בנדרה, הבנדריסטים, וגם היום קוראים להם בנדרבצי, הבנדריסטים, שהם הקימו זהות לאומית אוקראינית חדשה שמבוססת על בעיקר שלילה של הזהות הסובייטית וגם הרוסית, והם ממיעוט בעצם הצליחו במידה רבה להשתלט על המדינה. על כל הסיפור של המיידן, אנחנו, אני לא מתאים ל... אני לא מתאים לדבר על זה, אני חושב. יש, בטח שכשיש לך את קדמי ועסקין, הם מכירים את הפרטים יותר. אני התחלתי לעקוב אחרי העניינים שם בתשומת לב אמיתית. כל הצרה היא שבינתיים הורדת את הראש, תרים ותזכור שתנים. כן. דווקא בפאזה של הקרבות, ולדעתי, מאחורי כל המלחמה, גם ב-2014 וגם ב-2022, יש אדם אחד ספציפי, דמות ספציפית, שקדמי ועסקין יאשרו, אם זה לא נכון, אסור להזכיר את שמו בטלוויזיה הרוסית, פשוט יש איסור להזכיר אותו, בגלל שהקרמלין מפחד מההשפעה התרבותית שלו, והאיש הזה הוא איגור גירקין, הידוע בכינויו סטרלקוב. אז אם הוא יתחיל להשתתף בלחימה כמפקד, אני חושב שנעשה ספשייל ביוגרפי עליו, אבל כדי שתבין את רמת ההשפעה של האיש הזה, שכבר לפחות 6 שנים יש איסור להשמיע את השם שלו בתקשורת, הוא פעם בכמה זמן, פעם אחרונה לפני 2-3 שבועות, פשוט מודיע, אני הולך להיות באולם כזה וכזה ליד הרכבת התחתית של מוסקבה, באים 50 אנשים מכל מיני שם אתרי אינטרנט ובלוגים לראיין אותו, ובמשך 2 שעות הוא יושב שם ועונה על שאלות. אז והוא מישהו שגם בתעמולה של האויב הרוסי, של האוקראינים והמערב, מציגים אותו בתור מי שיודע הכי טוב על המצב גם הביטחוני וגם הפוליטי. ומבין החיילים הסדירים, מה שנקרא, הוא ללא ספק האדם שיש לו את הלגיטימציה הכי גדולה, אם מחר בבוקר פוטין מת ויש איזה בלגן בשלטון, הוא יש לו הלגיטימציה הכי גדולה להשתלט ולהיות נשיא רוסיה החדש. פשוט ממש, ברגע אחד. אז אני אציג בקצרה את הביוגרפיה שלו, ואז אני אעשה הסבר על מקורות המידע שלי, כי אני הולך להגיד על דברים שכמו שאתה יודע, רוב העבודה שלך, יש את הגרסה הרשמית של צד אחד, יש את הגרסה הרשמית של צד שני, ויש את הגרסה של אנשים שהיו בשטח. אז אני הולך להשמיע את הגרסה של האנשים שהיו בשטח, כולל של סטרלקוב עצמו, שלא פעם ולא 10 פעמים היה נותן רעיונות של 1-1.5 שעות על מעלליו, והיה גם נוספים שנתנו רעיונות, ופחות או יותר הוא לא נתפס בשקר, הוא נתפס בהסתרה אבל לא בשקר. כדי שלא
ייווצר רושם לא נכון אצל הקהל, סטרלקוב הוא מישהו שמודה שהוא הוציא להורג ארבעה מהחיילים והמפקדים שלו באופן אישי, הוא לא מודה שבבית הכלא שהוא ניהל נרצחו ונקברו בבית הקברות היהודי לפחות 25 אנשים, ושלא לדבר על עשרות אם לא מאות אם לא אלפי ההרוגים שהוא אחראי עליהם במהלך כל הקריירה הצבאית והביטחונית הלא מפוארת שלו. אז אני לא חושב שהוא איש טוב, אני בטח שלא מעריץ אותו, אבל אני חושב שהוא איש חשוב, הייתי אומר אפילו האיש הכי חשוב בכל הקונפליקט של אוקראינה. ומפתיע אותי שבכל השיחות עד עכשיו אף אחד לא העלה אותו. שזה מוזר, אז אני אעלה אותו. אז בקצרה, איגור גירקין הוא בן 50 ומשהו, אם להאמין לו. אין לו מישהו, שמי כמובן. הוא עוד בשנות ה-90 הלך אחרי השירות חובה שלו, הלך כמתנדב להילחם במלחמת האזרחים של מולדוויה טרנסניסטריה. זה למי שלא מכיר, שם מסביב לעיר טירספול ונהר הדניסטר, יש שם רצועה של בערך 500,000 אנשים שהם כמעט כולם אתנית רוסים, והם, כאשר ברית המועצות התפרקה, לא רצו להצטרף לא למולדוויה ולא לאוקראינה, וביצעו תנועה בדלנית. במקרה בעיר הזאת היה גם מחסן אדיר של תחמושת, אז הם הצליחו להדוף את הצבא המולדווי והקימו מעין מדינה עצמאית שאף אחד חוץ מרוסיה לא מכיר אותה. הם, פעם אחרונה שבדקתי, לא חברים באום ולא שום דבר כזה. והוא היה אחד החיילים שנלחם שם בשטח. אחרי זה הוא חזר לרוסיה, וכעבור שנה-שנתיים הוא הלך עוד פעם כמתנדב כחירניק להילחם בכל הבלגן של יוגוסלביה. הסתובב שם בבוסניה, בכל המלחמת אזרחים שם, וגם היה שם שנתיים-שלוש, ואז חזר לרוסיה. אז התחילה הפאזה היותר עמוקה של מלחמת צ'צ'ניה. כמו שהוא מתאר את זה, נהרג להם הממם, עבר ליד איזה גנרל, הסתכל עליו, אמר, אתה נראה כאילו יש לך פרצוף חכם, מה המקצוע הצבאי שלך? אני יודע להפעיל מרגמה. יופי, אתה הממם של המחלקה המסייעת מהיום. וככה הוא נהיה קצין. אחרי זה הוא הלך למשאר כקצין, הוא הלך ללימודים עם, במדעי ביטחון המדינה, עם התמחות בלוחמה נגד תנועות בדלניות והטרור האסלאמי. או, זה, בישראל זה נקרא רכז שטח, אני מאמין. ועם זה הוא חזר לצ'צ'ניה ועשה את כל המערך של לוחמה בטרור, חיסולים, מערבים, חטיפות, מסע ומתן עם שבטים מקומיים, חילוץ בני ערובה, שכנוע אנשים להפוך לסייענים, זאת אומרת, ועשה שם בצ'צ'ניה, עסק, ובסוף פרש ב-2004-2005 כסגן אלוף ב-FSB, מנגנון הביטחון פנים של רוסיה. אז אם נסכם, היה לו רקע גם כלוחם בעד תנועות בדלניות וגם כלוחם נגד תנועות בדלניות, וצריך לציין שתוך כדי כל הסיפור הזה הוא גם הצליח להיות, כמו שאומרים ברוסית, ידוע היטב בחוגים מצומצמים של אנשים שמתעסקים בחקר ההיסטוריה, כולל שחזורי קרבות, דומה למה שאתה עושה, ועם התמחות במלחמת אזרחים הרוסית, והוא תמיד אוהב להגיד שהוא מונרכיסט שטוען בלהחזיר לשלטון איזשהו צאר רוסי, והוא אומר שהוא מאוד דתי בנצרות האורתודוקסית. כן, זה בקצרה על סטרלקוב. ועכשיו אני אציג את המקורות מידע שלי, זה ייקח 10-15 דקות, ואז אני אחזור לסיפור.
כי הוא יתחיל מסטרלקוב. יש ברוסיה, כחלק מהגלסנוסט שהתחיל בשנות ה-90 של חופש ביטוי וכמובן הופעתו של האינטרנט, הציבור הרוסי, במיוחד במה שנקרא קהילת יוצאי הצבא הרוסי, מאוד מאוד אימצו אותו. כל מיני, יש להם רשת חברתית דומה לפייסבוק שנקראת VK, קונטקטיה, יש להם במקום גוגל את ינדקס, כבלוגרים יש להם מה שנקרא ז'ז'ה, Live Journal, ולמרות שמתקבל במערב או מחוץ לרוסיה הרושם שאין הרבה שיח ויש איזשהו דיכוי, בטלוויזיה יש הרבה מאוד דיכוי, אבל באינטרנט, במיוחד בערוצי הטלגרם, בפורומים, יש הרבה מאוד שיח מהרבה מאוד כיוונים, והוא פשוט, מי שלא מחפש אותו לא ימצא אותו בטלוויזיה כמובן, אבל מי שכן עושה את המאמץ המינימלי, ייחשף להרבה מאוד גם תרבות, גם מגוון דעות וגם היסטוריה. אז רציתי להציג את הקולגות שלך, המקבילים שלך ברוסיה, יש כמובן הרבה, אבל הם לדעתי הכי בולטים, במיוחד בחמש שנים האחרונות, זה שני אנשים, אחד קורא לעצמו אדמין, והוא מנהל את ערוץ היוטיוב Reverse Side of the Medal, השני קורא לעצמו ולדלין טטרסקי, והוא מנהל את ערוץ היוטיוב גרי זון. ושתבין מה סוג התוכן שהם מייצרים, הם שניהם נלחמו עוד ב-2014, אדמין הוא בכלל נלחם בצ'צ'ניה בשנת 2000, והם מנהלים ערוץ יוטיוב שמטרתו לעזור לאנשים להתכונן לגיוס ולמלחמה, כי הם ראו הרבה שנים מראש שהולכת להיות המלחמה הגדולה הזאת של רוסיה נגד המערב, דרך אוקראינה לצורך המקרה, והם ממש עשו סרטונים מממש סרטון של שעה וחצי, אתה מקבל קלשנק לידיים איך לבדוק שהוא תקין, ועד לממש לפני שבועיים הם עשו סרטון של 3 שעות על T-72B3, על כל מערכת בטנק, איך לתקן, איך זה. ועל הדרך הם עשו הרבה מאוד ראיונות עם אנשים שהשתתפו בקרבות, כולל איגור סטרלקוב, ממש שעה, שעתיים, שלוש, יושבים שם ושואלים שאלות, עושים ראיון על קרב מסוים, מי היה פה, מי היה שם, אומר למה שאתה עושה. היה אפילו כמה מקרים יפים, בגלל שהם מוכנים לקבל כל אחד שהשתתף בקרבות, אז היה להם משהו שאתה אף פעם לא הצלחת בערוץ שלך, הם ראיינו לוחמים משני צדדים של שדה הקרב, על ספציפית קרב מרינקה. ב-2016, הם ראינו מישהו מהצד הבדלני ומישהו מהצד האוקראיני וישבו גרסאות. אז נו, כקוריוז לביוגרפיה שלהם אולי, ולדלין טטרסקי היה שודד בנקים ושודד דברים אחרים גם, שבזמן מלחמת 2014 ברח מהכלא, הצטרף לבדלנים, נהיה מפורסם דרך היוטיוב, והיום הוא נהיה גם סופר מפורסם, עשה חוגי בית, והיום הוא חזר ללחימה כסמל, ואדמין, כמו שאמרתי, הוא היה קצין במלחמת צ'צ'ניה, עבר לימם של מוסקבה, והיום גם הוא חזר, הוא נלחם שם בחזית, אז יש לך שודד בנקים ושוטר שנהיו חברים טובים ופופולריים מאוד. אז וכשאני אדבר על 2014, היה עוד ערוץ אינטרנט שניהל אותו לרס, שהם באמת אנשים שהיו בחזית, היו או בטלפון או מגיעים לאולפן, וממש נותנים רעיון על הקרב שהם עשו לפני יום או יומיים או שבוע, ומספרים על המצב בחזית, עם כל הבעיות, עם כל הזה. אז כאשר אני אציג דברים שלא מסתדרים עם הגרסה שהופיעה בטלוויזיה, אני אומר את זה על סמך דברים שאמרו אנשים באולפן, כמו שאתה אומר, אולי הם משקרים, אולי הם לא משקרים, אבל שאלו אותם שאלות והם ענו עליהם.
ובדיעבד נדמה לי שגם הגרסה שלהם יותר הסתדרה מאשר הגרסה בטלוויזיה. אז כן, איך הטיימר שלנו? הגענו לחצי שעה. אתה רוצה שנתחיל את המלחמה עכשיו, אחרי שהצגת את המקורות? נתחיל במה שקרה בקרים, כי יש, זה בעצם הרבה אנשים רואים בו את המקור לסכסוך. אז בוא תיתן את קרים ואז נעשה הפסקה. כן. איגור סטרלקוב, שוב, סגן אלוף ב-FSB, מגיע לקראת סוף האירועים של המיידן, ומתוקף ניסיונו... תגיד עוד פעם, מה זה המיידן? אני אכנס לבעיה. היה קונפליקט, איפה השיתוף מסך שלי? הנה, זה הזום, והנה, share screen, הנה, זה החלוקה של ההצבעה, האזורים הוורודים והאדומים זה מי שתמך יותר במועמד הפרו-מערבי, והכחולים זה מי שתמך במועמד הפרו-רוסי, והיה ביניהם קונפליקט. זה אוקראינה בכל אופן. זה תוצאות הבחירות של 2013. כן. שמראה בבירור שיש תמיכה מאוד, הייתה תמיכה מאוד חזקה במזרח אוקראינה, בהיצמדות לקו הפוליטי הרוסי ובמערב לקו הפוליטי המערבי. והתרחש קונפליקט, בלגן, היה להם כמו שבסגנון מה שהיה בכיכר תחריר במצרים וניסו אצלנו ברוטשילד בתל אביב, אז גם באוקראינה, באוקראינה זה היה האזור העיקרי, היה שם עימותים, הרוגים, צלפים, שוטרים שרופים, נגמשים שרופים, הרבה הרבה אירועים שעדיף שלא ניכנס אליהם, כי זה, שוב, יש לך את אסקין וקדמי, הם יותר מוסמכים לספר מה היה שם או מה לא היה שם. הנקודה שאני רוצה להתמקד זה איך מזה הם עברו לאירוע של סיפוח. אבל האירוע הזה נקרא מיידן. אירוע שנמשך 3-4 חודשים, כן, אז כמו שאמרתי, דוד שלי היה שם, אז... כן, מה פירוש המילה מיידן? מיידן זה השם של הכיכר המרכזית שם, כמו שבמצרים היה כיכר תחריר, ובישראל זה, אני יודע מה, כיכר רבין, כיכר מלכי ישראל, הכיכר בעיר הגדולה שבה עושים הפגנות, אז שם זה כיכר המיידן. כן. מקום גדול גדול שנכנסים בו עשרות אלפי אנשים, אז עשו שם את ההפגנה, שבסופה הנשיא הפרו-רוסי פשוט החליט לברוח, ברח עם כמה שאפשר, ומי שהשתלט על המדינה היה שר האוצר שלו, פטרו פורושנקו. במהלך האירועים של המיידן, סטרלקוב בתור המומחה לתנועות בדלניות חשב שזה יהיה שעת כושר שהוא, שלא הוא, רוסיה חייבת לנצל כדי להשתלט על קרים. אז הוא פנה למישהו שהוא מכיר דרך, כמו שאמרתי, הארגונים של השחזורי קרבות, הוא נפגש שם עם אוליגרך בשם מלופייב, ותכנן איתו קנוניה, קונספירציה, כמו שאתה אוהב. הוא אמר לו, שמע, תביא לי כסף לקנות נשק ולגייס איזה 50 אנשים, אני הולך להשתלט על, אוקראינה, כמו שאתם רואים, מחולקת למחוזות שנקראים אובלסט, אז אני הולך להשתלט על המועצה של כל קרים, ואני אכריח אותם עם רובה צמוד לראש לחתום על חוק שהם מכריזים על עצמאות, ואז מיד אחרי זה הם מציעים להצטרף לרוסיה, ואז אנחנו עושים משאל עם,
קרים יעבור לרוסיה בלי להפר את הסכם בודפשט. תראה, תיקח את העכבר ותראה בדיוק לצופים איפה זה קרים. הנה, זה קרים, זה שטח שהוא בערך בגודל של מדינת ישראל. בזמנו 3 מיליון תושבים. תגיד לי, קרים זה נקרא חצי האי קרים, נכון? כן, כי חוץ מהחיבור הקטן פה, שאתם רואים, כל השאר הוא מוקף בים. אגב, אתה יודע שאני ענין של איסר לב לובשטיין, שהוא נלחם במלחמת קרים במאה ה-19, אז גם לי יש חלק בזה. נו, גם לי יש איזה סבא רבא שהשתתף במלחמת העולם הראשונה. לא, הראשונה, אני מדבר על מלחמת קרים. נו, הפרש הגילים בינינו. אני יודע בוודאות שאני דור חמישי לאנשים שהתגייסו לצבא וקיבלו מזה מחלה לכל החיים. אז תדע לך שאותו... אולי אני גם דור שישי ושביעי לכאלה, אני לא... אותו סבא רבא שלי, כי א' קיבל צלש, ב' כמובן תחום המושב לא היה כבר חל עליו, ואז הוא הלך לסיביר ונעשה סוחר פרוות דובים ונעשה אוליגרך גדול. נו, עדיף שאני לא אגיד איך סבא רבא שלי נהיה אוליגרך גדול, אבל מי שמאוד מחפש ימצא. טוב, אז בוא נמשיך. כן, אז ומה שהוא... וכמובן תרים את הראש. מה שהוא ביקש ממלופייב, זה שהוא ינצל את היותו אוליגרך כדי ליצור קשר עם רוסיה, כי מזה שהוא משתלט על בניין הפרלמנט המקומי עם 50 אנשים, זה לא אומר שהוא שולט על שטח בגודל של מדינת ישראל, הוא צריך שהצבא הרוסי יהיה מוכן מראש לצאת מהבסיסים שלהם ולפרוס מחסומים, לתפוס צמתים, להשתלט על השטח, לשים מצור על בסיסים של צבא אוקראינה שהמפקדים שלהם לא משתפים פעולה. אז הוא כאילו אמר, אני אסתער ואתם כאילו תבואו אחריי. אז כל זה יוזמה של הירקין הזה. כן, והוא אמר, אם נגיד לא יצליח, אז תגידו, זה היה איזה סגן אלוף במילואים, הוא זקן משוגע, הוא לא עשה את זה מטעמנו, לא יודעים אותו, לא מכירים אותו. רגע, הוא הלך לפוטין, או זה בלי ידיעת פוטין כל העסק? הוא הלך למלופייב, למי הלך מלופייב לא ידוע, כי מלופייב אף פעם לא דיבר על זה. ומלופייב מה היה, מה היה מעמדו? הוא היה שר? הוא אוליגרך, הוא מיליארדר, מיליארדר. בכל מיני חברות שם של, לא יודע, נפט וברזל וכל זה, אז הוא מאלה שלא רק אוליגרך, אלא פטריות גדול. זאת אומרת, לסיכום, איזה סגן אלוף אנרכיסט. במילואים. במילואים, בפנסיה 10 שנים. סגן אלוף במילואים ואוליגרך יזמו בעצם את המהלך הראשון למלחמת רוסיה-אוקראינה, על ידי כך שהם יזמו את ההשתלטות על קרים. כן. והמקור שלך ממי הוא? מירקין? גם גירקין, גם אנשים שהיו איתו ב-50 האנשים האלה, גם יש קצינים בדימוס מהצבא הרוסי, שאומרים זה לא משהו שתוכנן הרבה שנים, אלא משהו שפתאום באו אלינו ב... רגע, תגיד לי, ולמה ירקין עשה את זה? למה הוא יזם את זה בכלל? כמו שאמרתי, הוא גם נוצרי אדוק, גם פטריוט רוסי, וברור לו בתור, כמו שברור לכל מי שמבין ברמה המינימלית באסטרטגיה, שחצי האי קרים זה האזור הכי חשוב מבחינה אסטרטגית בכל הים השחור, ורוסיה פשוט הייתה חייבת להמשיך לשלוט עליו. כמו שהזכרתי, היה את מלחמת קרים שבה רוסיה שילמה, אני לא זוכר שם כמה, משהו כמו 300 אלף הרוגים. מתי? אתה מדבר על מלחמת העולם איזה? לא, במלחמת קרים, הרוסים איבדו סדר גודל של 300 אתה מדבר על אמצע המאה ה-19. כן, שהזכרת שסבא רבא שלך נלחם שם. ובמלחמת העולם השנייה עוד הפעם, הרוסים איבדו שם בשני הקמפיינים גם סדר גודל של 2-3 מיליון נפגעים, כדי לנסות להגן על קרים ואז הוא השתלט עליו חזרה. והיה מאוד ברור, מצאתי קליפ מ-92 שבו אדוארד לימונו, זה היה קומוניסט אנרכיסט ידוע
באותה תקופה, כבר ב-1992 הוא אמר שבגלל שכשפיצלו את ברית המועצות, העבירו את קרים לאוקראינה והרוסים נשארו עם הבסיס הצבאי בסבסטופול, בלתי נמנע שבעתיד מתישהו יהיה מלחמה גדולה בין רוסיה לאוקראינה על מי ישלוט על קרים. טוב, אז ירקין יזם את העניין, נו, ואיך זה התפתח? והשלטון סוג של בלית ברירה התחיל בהכנות לעשות, להצטרף אליו, ובמקביל התרחש האירוע במיידן שנוצרו שם ארגונים פרמיליטריים, הם קראו להם מאיות, סוטניה, כל מיני ארגונים שהיו מבוססים על, בוא נגיד, בהרבה מקרים זה אוהדים פנאטיים של קבוצות כדורגל בישראל, אבל שם זה הרבה יותר מאורגן, הרבה יותר אלים והרבה יותר קשור לארגוני פשיעה. נו, כמו האוהדים האלה של ביתר ירושלים. לפמיליה, למכבי חיפה נדמה לי יש את הקופים הירוקים, כל מיני, אבל שם בכל ברית המועצות לשעבר יש מעין, הנה, יש לנו מקרה, פה בישראל יש קבוצות של משפחות ערביות שכאילו כתשלום פרוטקשן, מכריחים כל מיני מקומות, כמו תחנת האוטובוס המרכזית של צפת, להעסיק אותם כחברת שמירה. אז מי זה חברת שמירה? זה כמה עשרות אנשים שיש להם מצב רוח קרבי, נקרא לזה. אז הם, אז באוקראינה זה נקרא קיטושקי, זה אנשים מכל מיני ארגונים ספורטיביים או ארגונים של אוהדי כדורגל שבא אוליגרך, שם על השולחן מזוודה עם מיליון דולר, אומר אני צריך 50 אנשים שילכו מכות עם, לא יודע מי, עם ה-50 אנשים של אוליגרך אחר, לגבי השאלה מי שולט באתר בנייה או במפעל פלדה או כל מיני דברים כאלה. בברית המועצות זה נורמלי. זה היה נפוץ בעיקר בשנות ה-90, היום פחות, אבל זה נורמלי. אז הקבוצות, הרבה מהקבוצות האלה התארגנו במיידן, ושם הם כבר קיבלו לא סתם ארגון, אלא ממש נשק. הם הפכו לקבוצות פרמיליטריות, וכאשר המיידן הסתיים בניצחון שלהם, היו אנשים שרצו להמשיך את התהליך הזה, ואמרו בפירוש עוד לפני שהמיידן הסתיים שאנחנו נסיים פה בקייב ואז נלך לכל האזורים הפרו-רוסיים כמו קרים וכמו חרקוב ושם נמשיך את הניקוי, קוראים לזה לוסטרציה, שלוקחים אנשים שקשורים לשלטון הפרו-רוסי המושחת וממש ליטרלי במלוא מובן המילה תופסים אותם ומוצאים אותם בכוח החוצה וזורקים אותם לתוך פח זבל. קראו לזה לוסטרציה, זה קרה מאות פעמים, מי שמחפש ימצא וידאו של זה, אם יוטיוב לא מחפו. כן. כן, אז הם באמת התחילו לארגן את... אתה יכול לבטל את המפה הזאת, אתה יכול לסגור את זה, אין... כן, אין לי... בוא נראה... אתה רוצה לעבור למשהו אחר, לתרשים או למפה אחרת? אין לי משהו יותר טוב לגבי קרים. החבר'ה האלה התחילו לארגן מה שהם קראו לו רכבת ידידות, שבה באמת נאספו סדר גודל של 1,500 אנשים שהם טריים מהמיידן, שבמשך חודשים הלכו מכות עם השוטרים, הם רוצים לבוא לקרים וגם אותה לטהר אותה מהאלמנטים הרוסיים. אז זה בדיוק היה הרגע בפברואר, לא רשמתי את התאריך. לא רשמתי את התאריך, שבו הם הלכו והם כבר התארגנו לרכבת הזאת, הרכבת כבר הייתה בדרך, וזה הרגע שבו סטרלקוב עם ה-50 אנשים שלו השתלט על הפרלמנט. הרוב המוחלט של הפוליטיקאים המקומיים, במיוחד הנשיא המחוז של קרים, וגם נטליה פוקלונסקה שהיא התפרסמה כי היא מצד אחד מאוד יפה ומצד שני מאוד משוגעת. היא סיפרה שם שהיא
היא גם מהטיפוסים הדתיים האורתודוקסיים האלה, היא אמרה שהיא ראתה פסל של ניקולאי השני, והוא התחיל ממש לרטוט וירדו דמעות ממנו. בסדר. בקיצור, גירקין אכן הצליח לבצע את ההשתלטות בלי אף הרוג, ואכן זה הרגע שבו כל ה... זה לא היה בהכרח חיילים סדירים או אפילו חיילי קבע רוסים, קרים זה אזור שיש בו הרבה מאוד פנסיונרים של הצבא הרוסי, כי זה מקום עם מזג אוויר נוח, קרוב לים, אז הרבה מהאנשים בחרו לצאת לפנסיה דווקא בקרים. רוסיה, אוקראינה פעם לא הרגישו בהבדל של זה. אז רוב מה שהתקשורת המערבית קרא, האנשים הירוקים הקטנים, זה היו אנשים בני 30, 40, 50, אפילו 60, שרובם היו תושבים מקומיים, אפילו לא היה צריך חיילים של רוסיה, שהם יצאו והם נתנו להם נשק בבסיס הצבאי, והם פשוט תפסו צומת ויפתחו אותו. וכמו שראית, היה קטע מאוד גדול שהאנשים המקומיים רצו להראות שהם לא מפחדים מהם, כי כמו שאמרתי, זה היה תושבים מקומיים שלקחו נשק, אז הם היו מצטלמים איתם, עושים סלפי, אז בתקשורת המערבית קראו לזה האנשים הירוקים של פוטין, וברוסיה הם קראו לזה האנשים המנומסים, ויז'ליבי לודי. וגירקין, אחרי שהוא השתלט על הפרלמנט, השתמש בניסיון שלו כלוחם בתנועות בדלניות בצ'צ'ניה, כדי לנהל מסע ומתן עם כל הקצינים והגנרלים האוקראינים, והרבה מאוד מהם או פשוט נכנעו, או ממש עברו לשרת בצבא הרוסי שהציע משכורת יותר טובה, ו... בקיצור, כל הסיפור הזה, כל הסיפור של ההשתלטות על קרים, נגמר רשמית בפחות מ10 הרוגים. זה פרשת קרים. כן, עם פחות מ10 הרוגים הם השתלטו על שטח בגודל מדינת ישראל. זאת אומרת, יש פה שילוב שבו זמנית היה ההפגנות בכיכר מיידן, שבעצם הסתיימו בהשתלטות הלאומנים על אוקראינה, ובמקביל, קונספירציה של סגן אלוף וירדר השתלטו על חצי האי קרים. אז בוא נעצור פה ונמשיך הלאה עוד דקה. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.